שלום חברות וחברים, שבוע טוב. תודה שאתם מצטרפים אליי כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-13 בדצמבר 2015. היה לנו ויקד מאוד נחמד. חברות וחברים, היום האנרגיה היא קצת שונה. קודם כל הירח עדיין בגדי, אבל הוא נצמד לפלוטו היום. וכשהירח נצמד לפלוטו, אנחנו צריכים להיזהר מהדרמה של עצמנו, מהדרמה מסביב בחיינו. אנחנו פוגשים קצת בצל של עצמנו בכל הרגשות הנמוכים האלה. הצ'קרות היותר נמוכות שלנו, ואנחנו צריכים לשים אותם בקונטרול. מה שכן, אנחנו יכולים גם להבין את מה שמתרחש שם בנהר הלבה, התת-קרקעי הזה שלנו, הרבה יותר טוב. אז זה יום שהוא חשוב להבין את הדברים לעומק, ולהיות כמו הרחב ששולט על הסוסים שלנו, ולא הסוסים עצמם. לא לתת להם לדור חופשי, אלא באמת להשתמש במוח הגבוה שלנו כדי לכוון את הדברים. יש הרגשה עם ההיבטים שיש היום בשמיים, יש גם מרובה למרס, יש גם מרובה לאורנוס, לא תהיה לנו הרבה סבלנות, היום הטיל שלנו יכול להיות קצר, אנחנו יכולים להתלקח מהר, אנחנו צריכים מאוד להיזהר מזה. שימו את זה ככה במעייניכם היום, ותזכרו את כל זה, ויש הרגשה שאחרי שהפלגנו קצת בפנטזיה, היום עם ה-150 בין מרס לקירון, אנחנו קצת חוזרים לקרקעת המציאות, ואנחנו חוזרים לדפוסים שהם יותר ארציים. מה שכן, אנחנו צריכים עדיין להיזהר לא לאגור את כל מה שיש לנו בפנים, אלא להוציא את זה החוצה, לתקשר את זה החוצה, כן לתקשר את זה החוצה, אבל בצורה שהיא לא דרמטית מדי, שהיא לא פוגנית ושהיא חיובית בסך הכל. אנחנו צריכים להיזהר היום מסוג של התנהגות שהיא קצת passive-aggressive. אוקיי? אז לא להיות מניפולטיביים, לא לשמור בבטן, כן להוציא החוצה, אבל לעשות את זה ברגישות וכנות. שיהיה לנו יום מוצלח, אנחנו נתראה מחר, ותודה שהקשבתם, להתראות.